חזרנו, הצטרפה לנו בינתיים באולפן, הדר מוכתר, מייסדת מפלגת צעירים בוערים, אחר הצהריים טובים. שלום, שלום. בואי נראה קטע שלך, מהיום. לא ממש מזמן, בבקשה. האמת שבאתי גם עם החולצה היום. כאילו, מה זה היום? לבשתי אותה היום, אז... מקווה שרואים אותה היטב, מה כתוב? כי אמרו לי שלא רואים, כתבתי על זה עם מודם. במצב חירום... נדלני. נדלני או נצלני. אפשר גם וגם, יש איזה דו משמעי. אבל תגידי, את לא באיזשהו שלב אומרת לעצמך, טוב, עשיתי, הפכתי את עצמי כבר לגימיק, הגיע הזמן להפסיק? וואו, ממש לא. אני חושב... קודם כל, גימיק, אפשר להגיד על כל הפוליטיקאים, עליי לא. למה לא? מה זאת אומרת? אני צועקת את צעקת הצעירים, במה הם מתעסקים? בדיוק, את צועקת. בחרת הבאת, אחת, אני אגיד לך את האמת, אם אני אהיה שקטה ואשתוק ואצביע מתי שנוח להם ושלם את הארנונה מתי שהם רוצים, אף אחד לא יקשיב לי. אם אני רוצה שישמעו אותי, זה חד משמעית בעזרת פרובוקציות, לא מתביישת להשתמש בהומור, אני חושבת שהומור זה אחלה דרך להעביר מסרים, לא מתביישת לצעוק, לא מתביישת להתפרץ לוועידה, כי אם אני לא אתפרץ, לא ישמעו אותי, ולא ישמעו את הכאב של הדור שלי. יש פה דור אדיש שצריך לנער אותו. חבר'ה, צאו להצביע, לכו לקלפיות, צדיק, צדיק, צדיק. אבל בינתיים נראה שאת לא מצליחה לנער אותם. הסקרים לא משקפים. כן, דיברנו על זה גם לפני כן. סקרים זה שקרים. סקרים לא ושקרים? לא מאמינה לך את הברת, זה ברור. אז... מה זה, לפי הסקרים, פייגלין אמור להיות ראש ממשלה. הוא ראש ממשלה? שנייה, אבל... לפי הסקרים, אין מפלגת גמלאים. כמה היא קיבלה בסוף? שנייה, אז לפי הסקרים, איילת שקד כן מהווה, כן עוברת את אחוז החסימה. שיבי, אני יכולה להגיד לך, לדעתי איילת שקד היא 0.00000 חצי. בסדר? אפילו לא אחד. אף אחד לא מצביע לה. היא בחרת ברתה, היא גנבה קולות, היא עשתה דברים מזעזעים, לא צריך למחול לה. בסדר, אף אחד לא מצביע לה. אני אומרת כאן, יש פה מפלגת צעירים שרוצה לעשות שינוי. תקשיבי, נווה, את פה צעירה, מאוד. את צעירה ואת בוערת. לא ידעתי מאוד, אבל אוקיי. את צעירה ואת בוערת. אני גם רק דואגת, אני צריכה את הכל שלך בקלפי. אני רוצה לדבר על הצחירויות שלך. אבל רק את האמת. אבל בואי נחזור שנייה למהות. על איזה שקרים של איילת שקד את מדברת? על מה זאת אומרת? היא גנבה קולות. היא גנבה קולות. היא אמרה א' ועשתה ב'. אבל איך זה רלוונטי אלייך? שוב, אני אומרת לך, דעתי האישית עליה. לא, אני מנסה להבין מה האידיאולוגיה שלך, איפה את, מי את, איך זה רלוונטי אליי? אני רוצה לדבר, לא, אני אומרת לך, את האידיאולוגיה שלי על פוליטיקאים, אני חושבת שפוליטיקאים הם חרטטנים, ואחת מהם היא איילת שקד. עכשיו, יש לי קשה לי איתה, כי אני חושבת שהיא צריכה לפרוש מהמרוץ, את יודעת, אני אבל גם אומרים את זה עלייך. לא, אני, כשאני אגיד לך מה אומרים עליי, אני חושבת שאם אני לא אצליח לעשות שינוי תוך שנה, אני אצא הביתה. אין לך שנה, יש עוד מהבחירות, את לא עברת את אחוז החסימה. תוך שנה, אם אנחנו לא עושים את השינויים, אני הולכת הביתה. אני הולכת לעשות פה שינויים, להרעיד את המדינה. להרעיד את המדינה, ואני יכולה להגיד לך, עזבי, סקרים זה שקרים. לי חסר 35,000 קולות. זה מה שחסר לי, ואני יודעת מהסקרים האמיתיים שלנו. ואת חושבת שההתנהגות הזאת תעזור לך להשיג 30,000 קולות? אני אגיד לך מה, אני חושבת שלציבור נמאס מפוליטיקאים, חרטטנים. אבל את מזלזלת בציבור, אדר. להפך. את מזלזלת בציבור. להפך. כי הציבור מראה לך פעם אחר פעם בסקרים, שתגידי להם שסקרים זה שקרים. לפי הסקרים, פייגלין ראש ממשלה. איפה פייגלין? איפה פייגלין שקיבל 8 מנדטים בסקרים? את יכולה להמשיך לחזור על הטעות של פייגלין? זה לא אומר... למה? גם גמלאים לא היה זו טעות? זה לא אומר שכל דבר... נפתלי בנט, תקשיבי, נווה. שכל דבר שמוזכרים... נפתלי בנט יום לפני הבחירות, מועד א', קיבל 8 מנדטים, הוא לא עבר את אחוז החסימה. רגע, אז הכל לא נכון? אדרה, השאלה היא כזאת. חרטה ברטה, סקרים שווה... סקרים זה שקרים. אבל כשאת יושבת פה ואומרת חרטה ברטה, וסקרים זה שקרים... לא מאמינה לזה. את מי את משכנעת להצביע לך? אני רוצה לפנות לצעירים, אוקיי? לצעירים שמתלבטים אם בכלל הולכת להצביע. את יודעת, הקולות שלי זה אנשים שבכלל הולכים להצביע כי הם לא מאמינים במערכת ולא בשיטה ונשבר להם. אליהם אני פונה, וגם אלייך נווה. את יודעת, תראי, הכנתי לי פה איזה משהו שאני רוצה להראות לך. אני הבאתי פה 3 תמונות של 3 פוליטיקאים, ואני רוצה שתגידי אם את מכירה אותם. בסדר? יש פה, הבחור גימיק? הזה, תסתכלי. זה שוב גימיק? לא, לא, זה לא גימיק, אני רוצה להסביר לך את הנקודה שלי, ואני חושבת שזה עזרים חיצוניים, זה טוב. אני מכירה אותו, זה דן אילוז. אז אני, חצי מהציבור לא מכיר אותו. יש לך פה מקום 15 בעוצמה יהודית, 25 ביש עתיד, 33 בליכוד. זה או שמכניסים את האנשים האלה, או שמכניסים אותי. לי חסר מנדט, לי חסר 35,000 קולות. או את האנשים האלה שאף אחד לא מכיר אותם, או שמכניסים את הדר מוכתר. את יודעת בנווה ברשותך, שתשקב על הגדר על יוקר המחיה בשבילך. אני עושה לדירות שלך, לסחירות שלך, גם אדר, לך יקר. אדר, דיברת הרבה על שקרים. מה הם שקרים שלך? את תקשיבי, אני עניתי על הדירה ועל הפשקווילים ועל מה זה מיליון פעמים. די, זה לא מעניין. למה זה לא מעניין? אותי זה לא מעניין, וגם את הציבור זה לא מעניין. אוקיי, אז מה שאותך לא מעניין, לא מדברים עליו, מה שאת האחרים מעניין. לא, אני אגיד לך, אני אסכם לך את זה במשפט. אני אסכם לך את זה במשפט. אני רוצה דירה מהכסף שלי, לא מהפנסיה של אבא ולא מהירושה של אמא. אני חושבת שכל צעיר במדינת ישראל מגיע שתהיה לו דירה מהכסף שלו. ואת יודעת, זו תופעה נורא מפוצה. אבל זה גם גימיק, הקטע הזה עם הדירה. למה כל אדם חייב שתהיה לו דירה?
זה גימיק, זה גימיק בדיוק כמו הדמות שאת מנסה לשווק לנו. אני חייבת להגיד לך, אני רוצה להגיד לך, לא, גימיק תקראי לפוליטיקאים, לא לי. אין לי בעיה, את רוצה להיות פוליטיקאית? אין לי, אני לא כמוה. שתהיי פוליטיקאית, כן תהיי גימיק? תקשיבי לי. אני רוצה, אם את לא רוצה לתת לי דירה, לקנות דירה, תני לי שכירות ארוכת טווח, תני לי פתרון, תני לי משהו, אני רוצה... לפני שנייה ישב פה כלכלן והסביר על כל הקלקול של שכירות ארוכת טווח. אז אני חולקת עליו, על דעתו. את מציעה פתרונות שנכשלו בהיסטוריה הכלכלית. אני חולקת לך, אני גרתי בגרמניה. את מתיימרת להבין בכלכלה, ואת לא מציעה פתרונות. אני אגיד לך מה, למה? פתרונות יש מלא, תקשיבי. אני ישבתי, אני אגיד לך מה הפתרונות. מה הפתרונות יש מלא? מה הפתרון? אני אגיד לך. מה הפתרון? יש פה מישהו שהוא נגד פירוק מונופולים? יש פה מישהו שהוא נגד הפשרת קרקעות? יש פה מישהו שהוא נגד העלאת המכסים לעובדי בנייה? את תפיסות העולם של חלק מהפוליטיקאים שהם נגד הפשרת קרקעות? אז אני יכולה להגיד לך, יש לך רוב של 80% מהפוליטיקאים בכנסת שהם בעד הפשרת קרקעות. מה יש לך? אז מרצ, תצלמי ממרצ. 80% בעד, למה הם לא עושים את זה? העבודה היו בעד? אם לא, העבודה היו בעד? אז תקחי את מרצ והעבודה, הנה, כל השאר יש לך. אז בהתחלה זה רק מרצ, עכשיו זה מרצ והעבודה. מרצ והעבודה, הנה, סגרתי. זה לא עוד טיפה, זה גם יהיה... לא, אין לך, בני גם. כחול לבן, כי יש להם את המושבים והקיבוצים. לא נכון, לא נכון. בעד אפשרות קרקעות, נו, באמת, יש לך מונופול של 96% על הקרקעות. מה הבעיה? לפתור, יש בעיה עם פתרונות? יש מלא פתרונות. הבעיה שהפוליטיקאים עצלנים מספיק כדי ליישם אותם, אלא הם כוח ליישם אותם, והם שכחו אותי ועוזר, והילדים שלהם מסוגרים. אז את יודעת יותר טוב מכל המאה, אני לא בא ואני אומרת, מה הדבר הנכון? הם כולם גימיק. אני לא בא ואומרת את זה. הם כולם גימיק. רגע, ואל תנסי לי מלפה. הם כולם שקרנים. חטטנים, שקרנים, הבטיחו לי את אותם הבטחות אחרי בחירות, שילכו הביתה ובמריצה לזה. ורק את אותנטית. מביאה את עצמך כמו שצריך. אני עושה מלא, ואני אגיד לך יותר נווה, אני עושה מלא טעויות. מלא טעויות, ואין לי צוות ויועצים ולשכה ואסטרטג. היו לך אנשים, חלקם עזבו אותה. לא, מה זה, פעילים, אני שואלת למישהו משכורת, אין לי שקל להוציא מהכיס. אני אומרת, דווקא הטעויות הזה שאני עושה, אני לא מתביישת בזה, מבחינתי זה אותנטיות. זה שאני באה ולפעמים, את יודעת, אומרת מילה פה לא נכון, מילה פה לא במקום. את לא מתנהגת בצורה של פוליטיקאית, אפילו את הווסט הזה הביאו לי פומץ לכם, באתי אפילו בלי וסט, אני לא מתלבשת כמוהם, אני לא נראית כמוהם, אני לא מדברת כמוהם. אני לא מפחדת מזה. אני עושה טעויות כי אני אנושית ואני אותנטית, ואני באמת באה לייצג איזושהי מחאה אותנטית של צעירים שרוצים לשנות. אז למה להכניס מקלות בגלגלים? למה לא לבוא ולהגיד את הצעירים? את מכניסה להצליח מקלות לא בגלגלים. לא יכול, סליחה, שאת, מדפיסה פשקבילים כאלה ותולה אותם. מי שלא הבין את הבדיחה... את מסיתה נגד החברה החרדית. להפך, מי שלא הבין את הבדיחה הוא לא חרדי. לגבי אני רוצה להגיד, מי שלא הבין את הבדיחה הוא לא חרדי. מלא חרדים... הם לא חרדים, רגע, כי הם לבלו את הבדיחה שלנו. כמה חרדים הצטרפו לקבוצת חרדים שלנו באותו רגע של הפשקבילים? קשיבי, אפס יצאו. אף אחד לא יצא מהקבוצה של החרדים אצלנו בצעירים בוערים, הצטרפו עוד איזה 200. פתחנו יודעת אחרי כמה אנשי שמאל אני עוקבת? מה זה קשור? מה הקשר? לא, הם נכנסו לקבוצה שלנו, התפקדו במפלגה. ברור, כי רוצים לשמוע. לא, הם התפקדו. מה, בן אדם מתפקד לליכוד סתם קיבלו לשמוע? אני מנסה להבין לי קשה, לי קשה, שבמקום לעודד צעירים, להגיד להם, כנסו לפוליטיקה, לכו, תנסו לצעוק את הצעקה שלכם. מכניסים לי מלכות בגלגלים ומשתיקים אותי. את ראית איך צעירים קיבלו את איתמר בן גביר? אנשים מאוד צעירים קיבלו אותו באהדה... שוב, הוא מתעסק בביטחון, וכמו שאמרתי, לאיתמר בן גביר יש 15-14 מנדטים, זה לא משנה, יהיה לו אותו מנדט ה-16. את המנדט ה-16 תוכל להכניס את אדם מוכתר. אבל אני מייצגת את יוקר המחיה. להפך, אנחנו נראה ביום אחרי הבחירות, ואת תראי שהסקרים זה שקרים, ולנו חסר 35,000 קולות, ובאמת קראתי לרוב האנשים, חבר'ה, זה לא משנה אם איתמר בן גביר יהיה 16 או 17 מנדטים, הוא כבר יהיה בכנסת, הוא יהיה בביטחון, הוא יהיה בקבינט. אני צריכה את המנדט הזה לייצג ולהישקף על הגדר בשבילך, בשביל מי שצופה בנו, בשביל הצעירים, לדירות שלנו, לסחירויות, לתחבץ, אליהם אני פונה. תגידי, ולי יש את לא לעשות את זה, תקשיבי, לי יש את הביצים לעשות את זה, אין אף אחד שעומד מאחוריי. אבל תגידי רגע. את אומרת שאת לא מאמינה בסקרים. לא, חרטה ברטה. אז מאיפה לך שחסרים לך 35,000 קולות? זה מחקרים פנימיים שאנחנו עושים. שמה הם? שוב, זה מחקרים שאנחנו עושים, וטלפונים שאנחנו עושים, ומתקשרים לאנשים, דרך אגב, כולם מתנדבים. לא בדיוק סקר, כן? זה יותר שאלות עומק וקבוצות מיקוד שאנחנו עורכים. ואני יכולה להגיד לך שלנו חסר 35,000 קולות, ודרך אגב, יש מלא מניפולציות על השקרים. אמרתי לך גם לפני השידור. אז לפי הסקרים שלכם חסרים לכם 35,000 קולות. ואני יכולה להגיד לך, אני יכולה להגיד לך שיש מלא מניפולציות על הסקרים. מלא מניפולציות, והכל שמה זכרת, ברת, וראינו שבכל הפעמים הסוקרים טעו. אז לא מתלהבת יותר מדי מסקרים. לא מתלהבת. בפני הסקרים פייגנו ראש ממשלה. האם הוא ראש ממשלה היום? לא. האם מפלגת גמלאים קיבלה 7 מנדטים שיום לפני קיבלה 0? כן. האם בנט בקושי עבר את אחוז החסימה של הדור 8? בשני בנובמבר... לא מתלהבת מסקרים. סקרים זה שקרים. אז בשני בנובמבר, במידה והסקרים יפתיעו אותנו ו... לגמרי. ויהיו צודקים... אני אשקף... נווה. לא, ויהיו צודקים. אני אשקף על הגדר בשבילך. במידה והסקרים... על יוקר המחיה. במידה והסקרים יצאו דומים למה שאנחנו רואים היום, את תפרשי. מה פתאום? תעזבי לביתך. תקשיבי, אני באה להיות העלוקה על הצוואר לכל הפוליטיקאים. ביבי, בנט, גנץ, לפיד, ליברמן. הם לא לוקחים
לוקחים אותך ברצינות. תקשיבי, הם יכולים לצחוק והם יכולים ללגלג, אני לא שמה עליהם, ונזרוק אותם ולגלג אותם מכל המדרגות, ואנשים כבר לא מאמינים לאחר את הברטה שלהם. מה אכפת לי? אז הם צוחקים, אני משתמשת בהומור יותר טוב מהם. התפוצה שלי בטיקטוק זה יותר מכל המהדורות חדשות, אז מה אכפת לי? מה אני יותר מהמהדורות של ערוץ 12 יש לי בסרטונים שלי בטיקטוק? ועדיין, למרות את חזקה בטיקטוק, היה לך חשוב להגיע לוועידה ולעשות שם את הגימיק כזה, ואת הפרובוקציה הזאת. אז אולי הטיקטוק לא מספיק לך. רגע, את יודעת כמה צפיות זה היה בטיקטוק? חכי, ועוד לא נגמר היום. אבל עדיין, כנראה ש... אני לא מתביישת מזה שאנחנו פועלים ברשתות החברתיות. להפך, אני חושבת שהתקשורת מתה, רק לא אמרו לה עדיין. אני חושבת שהמדיה זה הרשתות החברתיות, ואת יודעת, הילדים האלה שהם בני 16 ו-15 שמעריצים אותי, עוד שנתיים יכולים להצביע. אז אני לא הולכת לשום מקום, ואני הולכת להמשיך לרוץ במוניציפלי, וה-16 האלה שהפוליטיקאים צוחקים עליהם ואומרים, טיק-טוק, שמיק-טוק, עוד שנתיים יכולים להצביע והם יוכלו את הכובע בעיניים. את חושבת שפוליטיקאי שגורר את הרגליים לתיכונים במערכת בחירות כזאת מזלזל בתיכונים? על מי את מדברת? אני גם הייתי בכל תיכון. את אמרת שהם מזלזלים בצעירים. חד משמעית, זה שהם צוחקים על הטיקטוק, זה שהם צוחקים והם משלמים מיליונים להיכנס לפלטפורמה הזאת. גנץ משתמש בטיקטוק. אחרי שהם צחקו על הפלטפורמה הזאת, אחרי שהמבוגרים צחקו. אני הראשונה שנכנסתי לטיקטוק ואורחה שאני מנצחת אותה. את הראשונה שנכנסת לטיקטוק והעברת שם מסרים פוליטיים? לגמרי. לפנייך אף אחד לא עשה את זה? ברור, אני הייתי הראשונה שנכנסה, רק אחריי נכנסו, אני כבר שנה וחצי בטיקטוק. הם נכנסו אחריי, כן? בסדר. מציע לך גם לפתוח חשבון. אני לא אעשה את זה, אבל תודה. את לא חייבת, אבל שוב, חשוב להבין שיש פה מחאה אותנטית של צעירים, וגם אם פוליטיקאים חושבים בדיחה, צוחקים, הם יאכלו את הכובע ביום הבחירות ונשבר לנו מחר את הברטה שלהם, והבטחות, אנחנו כבר הפסקנו להאמין. את באמת מאמינה שיורידו לך את המחירים? אני כבר לא. אדם מוכתר, מייסדת מפלגת צעירים בוערים, תודה רבה לך. תודה רבה, צדיק, 35,000 קולות, תודה.